אופנוע, מה הרצונות הכי חשובים שלי בחיים. עכשיו בוא ניקח את מה שהסברתי לו קודם על הבחורה, ונלביש לך על האופנוע. בסדר? מה הסברתי לך דוגמה לבחורה? שלב ראשון? מה היא רוצה, לדרג ואיך מחברים. יפה, דבר ראשון, מה היא רוצה, לדרג ואיך מחברים, יפה. עכשיו, מה אנחנו שואלים לך? דבר ראשון, מה הכי חשוב לך בחיים? בלי קשר לאופנוע, מה הכי חשוב לך בחיים? דוגמה? תחושה של... אתם מבינים מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים לגרום לך להתרגש יותר לאופנוע. בסדר? לאורך זמן. שלב ראשון, מה עושים? שואלים, מה הדברים שהכי חשובים לך בחיים? בלי קשר לאופנוע. מה הכי חשוב לך בחיים? תחושה של שייכות. שייכות. אוקיי, בוא נרשום שייכות. כן, מה עוד? איזה עוד תחושות? התחושה הכי חשובה לך בחיים זה שייכות? לא. נגיד אהבה. אה? אהבה כלפי... או חיבה. לא. חום. אוקיי. מה זאת אומרת? אתה רוצה להרגיש שאוהבים אותך כאילו או שאתה אוהב? או אהבה הדדית בכלל? אהבה הדדית. יפה. זה הכי חשוב לך? כן. יפה. מה אמר שהכי חשוב לו? להרגיש אהבה הדדית. חום, אהבה, שייכות. הוא רוצה להרגיש שהוא אוהב את העולם ושהעולם אוהב אותו, נכון? עכשיו אנחנו בעצם צריכים לשאול איך אנחנו גורמים לך שכל מה שאתה רואה את האופנוע שלך להרגיש את התחושה הזאת. אה? נכון או לא? נו, מה עושים? מה שואלים? אנחנו מנסים לחשוב איך אפשר לגרום לו, מה הוא אמר שהוא הכי רוצה? תחושה של לא שייכות, רוצה הכי הרבה תחושה של שייכות, של חום, של אהבה. הוא רוצה להרגיש שהוא אוהב, רוצה להרגיש שאוהבים אותו. עכשיו אנחנו רוצים כל פעם שהוא רואה את האופנוע שלו, שהוא ירגיש את התחושה הזאת שחבל על הזמן. איך עושים? אז מה שואלים? מה אמרנו קודם? מה גורם? אה? מה גורם מה? מה גורם למישהו להרגיש חום, אהבה ושייכות? איזה דברים? מה יכול לגרום לך להרגיש חום, אהבה ושייכות? אבל אני לא רוצה תשובה של... מה שגורם לי להרגיש חום אהבה ושייכות זה שאומרים לי שאוהבים אותי. לא, מה המהות של מה שגורם לך להרגיש חום אהבה ושייכות? למה בעת, מה המהות, מה בעצם גורם לך להרגיש חום אהבה ושייכות? אז מה שואלים? מה זה חום אהבה ושייכות הפוכה? מה המהות של זה? והפך של... לי נגיד בראש יש את התשובה, אני תמיד יש את, כאילו... כי תבינו, כי מה שאני בעצם אסביר פה זה עוד דבר, זה בעצם שדרך כל צורה אתה יכול להרגיש כל דבר, כל תחושה. מכל צורה, אתה יכול להרגיש כל תחושה, נגיד שאני אומר אני רוצה להרגיש משהו דרך משהו. כל שני דברים אפשר לחבר אותם. אתה מבין מה אנחנו מדברים? אתה יודע לגרום לו להרגיש חום אהבה ושייכות מהאופנוע שלו? הוא כבר מרגיש. ודרך אגב, הוא גם מרגיש בדידות, שנאה וקרירות מהאופנוע שלו. את שניהם הוא מרגיש, תמיד. לא מה שאני אוהב את האופנוע יותר. חכה, כי אתה לא, כי אנחנו מרמים אותך עכשיו. אנחנו עוזרים לך לרמות את עצמך. אוקיי, הלאה. לא, כי מה האמת? מה, אני אסביר לך באמת. האמת היא שכל דבר הוא עשוי מכל דבר. ולכן מצד האמת אתה יכול להרגיש כל תחושה מכל דבר, ומצד העוד יותר אמת אתה מכל דבר מרגיש את כל התחושות השלב המינונים. יש הכל, עכשיו אנחנו רק רוצים לשים את הפוקוס על התחושות המסוימות דרך הצורה המסוימת. אז מה יגרום לך להרגיש חום אהבה ושייכות? מה אמרת ש... מה זה מייצג עבורך? או מה יש מאחורי זה? או מה... דווקא באופנה? לא, בלי קשר לאופנה, עוד לגן לאופנה. אנחנו מדברים ספציפי על חום אהבה ושייכות. שאני מסתכל על ההפך שלי. מה זאת אומרת? מה מייצג עבור חום, שייכות ואהבה? מה זה אומר? למה אתה רוצה להרגיש חום? למה אתה רוצה להרגיש אהבה? למה אתה רוצה להרגיש שייכות? אה? לא, ברור שזה עושה לא טוב. שאלה למה, כאילו, למה זה עושה טוב? מה מייצג עבורך שייכות? למה אתה רוצה להרגיש שייכות? כי זה... כי אני בשביל לא להרגיש... בדידות. כן. ומה זה אומר בדידות? מה זה בדידות ושייכות? במה זה תלוי? מה יש מאחורי בדידות ושייכות? למה אתה מרגיש בדידות?
לא בדידות, אלא ניכור. ניכור. זרות. זרות. אוקיי. למה אני מרגיש זרות? לא, לא, מה אכפת לך מהזרות? מה המהות של תחושת הזרות? שאני לא מתחבר לזה רגשית. שדברים שאני לא מתחבר אליהם רגשית, או דברים שאני כן מתחבר אליהם רגשית. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אם אני לא מתחבר לזה רגשית, אז ניכור. אם יש דברים שאתה לא מתחבר אליהם רגשית, זה תחושת ניכור, תחושת זרות, ואתה רוצה להיות תחושת שייכות, שאתה מתחבר לדברים רגשית. עכשיו, דרך אגב, אני כרגע יכול לשאול אותו עוד שאלה שהיא סוג של שאלת עזר. היא לא מחויבת, אבל היא שאלה, היא שאלה שתקצר את התהליך. השאלה שאני אשאל אותך זה איזה תחושות גורם לך להרגיש האופנוע. אז אני אעשה דרך זה לחבר לו את התחושות. אתם מבינים מה אני אומר? אני יכול עכשיו ללכת איתו עמוק, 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 להגיע אותו לאיפה שאני רוצה, ומשם להגיד לו, טוב, עכשיו בוא תראה איך זה בא לידי ביטוי באופנוע. עוד פעם, מה שאפשרות לעשות, ללכת איתו עמוק, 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 עד שאני, לצורך העניין, מרגיש, שרו, מפה אפשר להראות לאיפה זה שזה באופנוע. אבל, בשביל לקצר את התהליך, פשוט נשאל אותך איזה תחושות גורמות לך להרגיש האופנוע, לצורך העניין, ואז נראה איך אפשר לחבר אותם ביותר קלות, ואז נבנה משהו יותר קצר. איזה תחושות גורם לך להרגיש האופנוע? ניידות, אני יודע. ילדות? ניידות. ניידות, אוקיי. איזה תחושות? איזה תחושות טובות גורם לך להרגיש האופנוע? שיש לי רכוש. רכוש. נגיד יש לי משהו שאין לאחרים. ייחודיות? ייחודיות, כן. אוקיי. גם ריגוש כאילו מבחינת האופנה, מבחינת המהירות, אני יודע. מה התחושה? איזה תחושה טובה נותן לך אופנוע? אמרנו ניידות, רכוש, ייחודיות. מה קשור מהירות? תסביר, מה זה מהירות? נותן לך תחושה של? אני תחושה, לא, של... של... לא קשור, אבל זה סכנה כאילו ש... נגיד, ריגוש של, נגיד, אני נוסע מהר ואני, נגיד, לוקח פנייה, נגיד, זה סיכון כזה. כן, ולמה זה עושה לך טוב? ולמה זה עושה לך טוב? כי? מה אתה מרגיש? של... שאולי אתה צריך למות? לא, של סיכון, של לא, של סיכון ו... דיבור. אבל זה כמו ללכת למול הפעם. של סיכון מול... למה זה מרגש אותך? כי? כי זה... מה אתה מרגיש? סכנה. אתה נהנה מזה שאתה מרגיש סכנה? אם עכשיו באו לשדוד אותך, אתה נהנה מזה שאתה מרגיש סכנה? כן. מעצם הסכנה? לא, אתה לא נהנה מעצם זה שאתה מרגיש סכנה, אתה נהנה משהו אחר. אדרנלין. אה? אדרנלין. כן, אבל למה? אתה לא נהנה מעצם הסכנה, אתה נהנה מעצם זה שאתה חושב שאתה הולך להתגבר על הסכנה. באמת? אתה נהנה מעצם הסכנה. לך תקפוץ לאיזה הכי מסוכן, תקפוץ מהחלון, אתה מתרגש. לא, יש משהו אחר. מה אתה נהנה? דבר, דבר. למה זה שאתה נוסע לא נורמלי על הכביש מרגש אותך? אני מרגיש כאילו... שאני טוב בזה. שאני טוב ב... יש לי שליטה. תסביר, תסביר, תסביר. יש לי מיומנות של אופנוע. כאילו... שיש לי... אתה מרגיש שיש לך מיומנות על אופנוע, אבל איך זה, למה זה גורם לך להתרגש? כי מה אתה מרגיש? שיש לך... טוב, טוב, מכאלה שאלה. אוקיי, אז, אוקיי, זה נגיד דוגמה. אז נגיד דוגמה מרגיש גם ייחודיות, שיש לך מיומנויות שאין לאחרים. מה עוד? רק זה? אתה נהנה רק מעצם זה
שיש לכם מיומנות שיש אותה פחות לאחרים או מאוד דברים. וזה לא סתם מיומנות, זה מיומנות של איזה מיומנות זאת? לנצח את המערכת, חופש. לא, תגיד את זה אבל בשפה שלך, כי זה צריך להיות מילים שלך. אז מה שאני אמרתי? כן. אוקיי. עכשיו בואו תראו. עכשיו, מה הוא אמר שהוא הכי רוצה להרגיש? חום, שייכות ואהבה, נכון? כן. עכשיו, איך אנחנו מחברים את זה לתחושות שיש לך מהאופנוע? איך תחושת הניידות נותנת לך להרגיש יותר חום, שייכות ואהבה? יכול להגיע יותר מאנשים שנייד. נכון, עוד דבר. כי מה המהות של שייכות, ההפך שלו זה זרות וניכור, מה ההפך של אהבה בעיניך? ההפך של אהבה? למה אמרתי בעיניך? כי מי שאומר מה ההפך של אהבה, לא, תבינו, יש פה שכל בדבר. כי מי שאומר מה ההפך של אהבה, הוא יכול להביא תשובה פילוסופית. כשאני שואל אותו מה ההפך של אהבה בעיניך, אני רוצה שתן לי מילה שאני תכף הולך להשתמש בה כדי לשכנע אותו. לא רציתי שתן לי תשובה פילוסופית, תן לי את התשובה שיש לו בראש. אני יכול להגיד שזה גם ניכור. אוקיי, גם ניכור, סבבה. מה ההפך של חום? בעיניך? גם ניכור, אוקיי. שימו לב שהוא לא אמר זרות, אמר ניכור. על ניכור חזר כמה פעמים, על זרות הוא אמר רק בהתחלה זרות. תראה, איך ניידות גורמת לך להתגבר על תחושת הניכור ונותנת לך תחושת אהבה, שייכות וחום? אז זה פשוט, כי ניכור, למה אתה מרגיש, אם לא היית נייד, היית מרגיש יותר ניכור או פחות ניכור? יותר מקום. למה? כי אתה מרגיש יותר רחוק מדברים, יותר זר, שאתה כאילו מבודד מדברים. אבל אם בעצם, נגיד, יש לך את האופנוע, אז אתה, ושאתה נייד, הניידות הזאת עושה לך טוב, כי בעצם הניידות, היא אומרת לך, אל תרגיש מנוכר, אתה קרוב לכולם, אתה יכול להגיע לכל מקום, אין שום מקום רחוק ממך. אתה מרגיש כאילו קרבה. אם נגיד אתה לדוגמה, נגיד נתקע באמצע הכביש, דוגמה, בלי כתנועה, נגיד, באמצע העיר, ואתה צריך להגיע למקום אחר, אתה מרגיש מאוד מנוכר, כי אתה אומר, אני מרגיש כאילו, שאני לא אוהב את המקום הזה, אני רוצה להיות שם, אתה מרגיש כאילו שיש מקומות רחוקים לך, ברגע שאומר לך, יש לך אופנוע, אז יאללה, סע לאיפה שאתה רוצה, שום דבר לא רחוק ממך, אל תרגיש זר, אתה שייך לאיפה שאתה רוצה, כל המקומות קרובים אליך, אתה לא מרגיש זרות. אוקיי? אתה מבין אותי? מה אתה מבין? שאם נגיד אני מרגיש זרות במקום אחד, אני יכול להסתלק משם. אז מה האופנוע מזכיר נותן לך? איזו תחושה של? של... סוג של תחושת של איכות. כן. כי הוא בעצם אומר לך, אתה שייך ליותר מקומות. כן. יאללה. רכושנות. רכוש. אמרנו שאחד הדברים שעושים לך טוב באופנוע, זה שאתה מרגיש שיש לך רכוש. אוקיי, מרגיש שיש לך רכוש. למה חשוב לך להרגיש שיש לך רכוש? למה אני שואל את השאלה הזאת? כי אני רוצה להדביק את זה תכף לשייכות אהבה וחום. אז למה אתה רוצה להרגיש שיש לך רכוש? עכשיו, ניידות זה יותר קל להדביק את זה לשייכות אהבה וחום, כי ניידות, המשמעות של ניידות זה בעצם לבוא ממקום למקום. זה עצמו ההגדרה של שייכות, להיות שייך בין מקומות. זאת אומרת, זאת רכוש, מה קשור רכוש לשייכות אהבה וחום? למרות שתחשוב, שבהיגיון רכוש ושייכות זה אותו דבר. מה זה רכוש? אני רוצה שמה שייך לי. אם אתה נגיד בא לכדור הארץ, אומרים לך, שום דבר פה לא שלך, מה אתה מרגיש? זרות, ניכור, נכון? אבל אם אתה בא לכדור הארץ, אומרים לך, אתה יודע, זה שלך, זה שלך, זה שלך, זה שלך, מה אתה מרגיש? אתה מרגיש ניכור או שייכות? שייכות. אז מה, הבנת שדרך זה שאתה רואה את האופנוע, אתה אומר, זה שלי, אתה מרגיש שייכות, אתה אומר, כן, אני שייך פה למקום, זה שלי, אני בעל הבית של משהו, יש פה רכוש שלי. לא, אל תראו אותי תלוש מהקרקע, אני שייך פה למנגנון. הלאה. ייחודיות. בעצם מה שראינו שהוא נהנה מהרכושנות בשביל לא להרגיש ניכור. עכשיו, אמרנו שיש לך, כשאתה רואה את האופנוע, יש לך תחושת ייחודיות בכמה דברים, גם שיש לך משהו שלאחרים אין, וגם שיש לך מיומנויות שלאחרים אין, נכון? עכשיו, איך התחושה של הייחודיות גורמת לך להרגיש יותר שייכות, אהבה וחום?
למרות שבבית מסוים זה יכול לקרוא לך להרגיש ניכור. כי אתה אומר, אני יותר טוב מאחרים, אולי סוג של ניכור. אמת? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת אותי? שאם אני ייחודי, אז אני לא משותף, אין משהו שמשותף. יפה. אז למה בכל זאת זה שאתה מרגיש ייחודי, זה גורם לך להרגיש יותר שייכות, יותר אהב, יותר חורם? כי אתה ייחודי במשהו שאחרים רוצים אותו. אתה הבנת? יש לך ייחודיות טובה, ואז אנשים רוצים את הייחודיות הזאת, ואז אתה כאילו אומר, אני ייחודי, יש לי משהו שאין לאחרים, יש לי מיומנות שאין לאחרים, ואז זה גורם לאחרים לאהוב אותי. אז במילה, אתה מרגיש יותר שייכות. זאת אומרת, את הייחודיות שלך יוצא לך תחושת שייכות. כי אתה כאילו אומר, יש לי משהו ייחודי, שאחרים רוצים אותו. ואז אתה מרגיש שאתה יותר שייך לאנשים, יותר שייך לחברה, יותר אנשים אוהבים אותך. אתה הבנת? מה הבנת את זה? שאם יש לי מיומנות במשהו שאנשים הכי רוצים, אז אני מרגיש שייכות גם לאנשים שרוצים את זה. כי הם שייכים אליך, הם אוהבים אותך. כן, כי יש לי משהו שהם רוצים. עכשיו בוא נדבר על תחושת המהירות והחופש והסיכונים. איך תחושת החופש והמהירות והסיכונים גורמת לך להרגיש יותר שייכות, יותר אהבה ויותר חום? אני אתן לך תשובה. איך זה שאתה עושה דבר מסוכן ואתה ניצל ממנו, כי המהות פה זה לא הסכנה, לא הסכנה עושה לך טוב, ההתמודדות עם הסכנה עושה לך טוב. ההתגברות על הסכנה היא זו שעושה לך טוב. איך זה גורם לך להרגיש יותר שייכות, יותר אהבה ויותר חום? אני להרגיש יותר מיוחד. לא, זה אמרנו קודם, יותר להרגיש יותר מיוחד, ואז אתה אומר, יותר אנשים אוהבים אותי, ואז מעריצים אותי וזה. אבל בוא נגיד שאתה במדבר לבד, אין אנשים בעולם, ואתה עושה דבר מסוכן, איך זה עצמו גורם לך להרגיש יותר שייכות, אהבה וחום? כי אתה אומר, אם לא פה אנשים אוהבים אותי. בוא נניח שאין אנשים בעולם, שאתה לא יודע לחשוב על זה. סתם, בוא נניח שאתה חושב על זה, עוד משהו. תן לי לתת זווית, תן לי לתת זווית, תסתכל. ברגע שיש לך סכנה, ואתה לא יודע להתמודד איתה, זה עושה לך רע. למה? כי אתה מרגיש ניכור במציאות, כאילו המציאות אומרת, זה דברים שאתה לא יכול לעשות. עוף מפה, אתה אל תעשה, אל תיסע מהר, אתה סוחה, זה מסוכן. אתה מרגיש ניכור, כאילו המציאות אומרת לך, לא רוצה אותך פה, מה אתה רוצה? לנסוע מהר? לא רוצה, לא מרשה לך. עכשיו, ברגע שאתה נוסע מהר, נגיד, ואתה מתגבר על הסכנה, לצורך העניין, כמובן מהירות מותרת, הכול הכולה, צריך עברה, הכולה הכולה, אוקיי? כאילו פחות מ-200 כמש, 300 כמש פחות, אוקיי? בכל מקרה, כשאתה נוסע, כשאתה מתגבר על הסכנה, אתה בעצם מרגיש יותר שייכות למציאות, כאילו כי יש פחות דברים שאסור לך לעשות. זאת אומרת, אם אתה נגיד נוסע וזה מסוכן, ואתה נוסע בצורה מצומצמת, אתה מרגיש, אתה אומר, המקום הזה לא אוהב אותו, המקום הזה לא רוצה את מה שאני רוצה, אני רוצה לנסוע מהר, המקום אומר לי סע לאט. אני אומר לא, המקום אומר לי סע, אני אין בעיה, מה אני רוצה לנסוע מהר? מה לא יכול לנסוע מהר? אתה מרגיש יותר שייכות, יותר אהבה, יותר חום במציאות, עם המציאות. כי יש פחות קונפליקט בין הרצון שלך לבין המציאות. זאת אומרת שבכל פעם שאתה רואה את האופנוע שלך. כן, עכשיו, אני לא רואה את זה. מה אתה מרגיש כלפי האופנוע? תספר לנו. מה שעשינו פה, עשינו פה את זה קצר. בעיקרון אפשר לשבת שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, עשרים. כל מה שאתה חושב על האופנוע, ולחבר לך את זה, למה זה שייכות, למה זה זה, למה זה זה. רק כך שאתה תתרגש, אתה כזאת תתחיל לרכב על האופנוע מרוב התרגשות. רק תראו אותו, אתה כבר תגיד טוב, בסדר. זה פשוט. עכשיו, זה הכל עובד במוח שלך, זה במוח. אנחנו בעצם מנסים לשכנע אותך להרגיש משהו ביחס למשהו. אז בודקים מה אתה הכי רוצה ריגוש, איזה ריגוש אתה רוצה שאיכות אהבה וחום, מה הוא גורם, מה אתה חושב על ההוא X, ואז מחברים לך אותם. מה הייתה השאלה שלו המקורית? איך לשים ריגושים. טוב, מה אתה מבין מכל הסיפור? כן, אני מבין, אבל אני מבין שאני, כן, אבל לא תמיד יש
לא תמיד יש או לא תמיד אני מוצא? לא תמיד אני מוצא שייכות או ריגוש בדברים, כאילו, נגיד לנסות לשכנע אנשים אחרים, לא מוצא בזה ריגוש. עוד פעם, אני לא מנסה לשכנע אותך, לנסות לשכנע אחרים, חוץ משאר את עצמך. לא, כן, אבל... לא, אתה צריך להבין משהו, כשאני מסביר לא, אתה בוא תנסה להבין את זה טוב טוב, כשאני מסביר לא, איך לשכנע מישהו, אני רק מנסה, אני מנסה להסביר לו משהו אחר דרך זה. גם אותי לא אכפת לי אם הוא שכנע מישהו או לא, זה לא מעניין בכלל, שלא ישכנע אף אחד, שיהיה יותר טוב עם עצמו ושלא ירצה לשכנע אף אחד. המהות של הדבר היא לא ללמד אותו איך לשכנע מישהו, זה לא קורס למחירות למתחילים. זה קורס למחירות למתקדמים. מה זאת אומרת? זה פה מסבירים לך איך עובד המוח של עצמך. המהות של הדבר, אנחנו לוקחים סיטואציה שבה הוא רוצה לשכנע מישהו במשהו, ואז דרך הסיטואציה הזאת מלמדים אותו איך עובד המוח, איך עובד החשיבה, איך עובד הרצונות, איך עובדת התפיסה. זה מהות הדבר. מהות הדבר זה לא באמת לשכנע אותו להשיג את הבחורה או מה שזה לא יהיה. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? לקחת, אני יכול לעזור על מה שאמרת, אבל לקחת משהו שחשוב לי, ולקחת דברים ש... ולקחת משהו ש... דבר שאני יכול להרגיש דרכו את הדברים ש... את הדבר מה שחשוב. או נגיד תחושות שאני מרגיש, שמקשר אותם לדבר ש... ואיך זה מתחבר למה שאני מסביר לא לצורך העניין למישהו אחר על הנושא של שכנוע, נגיד איך זה מתחבר? אז אם אתה מסתכל על הצורה של הדבר, זה לא מתחבר, אתה אומר מה קשור בכלל, זה צורה של איך לשכנע מישהו וזה צורה של איך להתרגש במשהו, שתי צורות שונות. אבל אם אתה מסתכל על המהות של הדבר, אז אתה אומר זאת הדבר, כשהוא מסביר לו איך לשכנע מישהו, הוא בעצם מסביר לו איך עובד המוח. איך עובדת החשיבה? מה גורם לאנשים לרצות דברים, מה גורם להם לא לרצות דברים, ואיך לגרום למישהו לרצות וכו' וכו'. ואז אתה אומר, אוקיי, עכשיו מה אני רוצה להתרגש? זה גם אותו דבר. זה עובד לפי רצונות. איך אני גורם לעצמי לרצות, איך אני גורם לעצמי לא לרצות, אותו דבר. מה שעשינו פה עם האופנוע זה אותו דבר, זה איך לשכנע מישהו לאהוב משהו. זה אותו דבר, מה זה שונה? אתה מבין? כי בסופו של דבר כל המנגנון מסתובב סביב ההבנה של הרצונות. גם זה לא מדויק, כי הרצונות זה סביב משהו אחר, אבל בכל מקרה, הבסיס של הדברים האלה הוא אותו בסיס. איך עובד הרצונות, איך עובד המחשבות, איך אם אתה רוצה משהו, איך את המשהו הזה לרצות להחליף אותו למשהו אחר. אתה הבנת? מה הבנת? הבנתי שהבסיס למרות לרצונות, לצורות, יכולות להשתנות, ואם אני אבין את המנגנון של הרצון, ואז אני יכול... אחר כך תהיה חופשי לעשות כרצונך. כן, ואז אני יכול להלביש על זה... מה שבא לך בראש? מאיפה אתה חושב שאני מבין בנושאים האלה איך לשכנע? מאיפה אני מבין? פשוט מבין איך עובד הרצון, ודרך זה אני מבין איך לשכנע. אם תבין איך עובד הרצון, איך עובד המוח, איך עובד המחשבה, איך עובד הרגע, אם תבין את זה, עכשיו אתה יכול לעשות בכל תחום. כל תחום, איך לפחד, איך לא לפחד, איך ליצור, איך לשנות, איך לשנות הרגלים, הכל זה עובד לפי רצונות, איך עובד הרצון, מה זה קשור לרצון, איך עובד הרצון, לפי זה משחקים במשחק איך שרוצים. הבנו? שאלות? אתה רוצה לשאול שאלה? צריך לעשות את התהליך הזה כל יום מחדש, כי כל יום הרצון שלנו להשתנות. כל יום כאילו... מה זאת אומרת? כל יום, נגיד היום הוא ראי שהוא רוצה חום, ואז היום האופנוע סיפר לו את החום, ומחורת... אמת, אם הרצון שלו ישתנה, הוא צריך לעשות את זה עוד פעם, אמת. נכון, אבל אני מניח שמה שהוא אמר, זה לא הרצון שלו ישתנה כל יום. הוא הביא רצון מהותי, לא רצון חיצוני. כי הוא אמר, כי איך שומעים על זה לאורך זמן? אני מניח שהריגוש שלו לא נשמר לאורך זמן, כי הוא כבר סיפק את הרצון, וזהו, עכשיו יש לו רצון אחר. נכון, אבל למזלו הטוב, אבל למזלו הרע, הרצון של שייכות אהב וחום זה לא רצון שמספקים אותו על ידי רכיבה בפנוע. אז לכן יש לו מספיק חיסרון שהוא יכול למלא את זה כל פעם מחדש. אתה יודע מה אני אומר? כאילו זה לא רצון קטן כזה שאתה אומר, טוב, נו יאללה, מילאתי אותו, עכשיו רוצה, איך אני מתרגש עוד פעם? זה חיסרון גדול, בנאדם שמרגיש זרות, ניכור, הוא תמיד הרגיש ניכור. למה הוא תמיד הרגיש ניכור? כי אם הוא אומר אני, יש גם לא אני, אז זה כבר ניכור. אם לא יהיה תחושת ניכור, הוא לא יוכל להיות קיים.
הרי את זה שהוא אומר, אני, זה נובע מתחושת ניכור, הוא אומר, זה לא אני, אז לכן יש אני. אם הוא להרגיש ניכור כלפי שום דבר, איך הוא יהיה קיים? לכן ניכור הוא תמיד ירגיש. אתה מבין? הוא גם תמיד ירגיש שייכות, כי יש משהו שזה שלו, זה ייחודי, האני שלו. יש משהו שזה אני, שזה רק אני, ואך ורק אני, ואך ורק אני זה אני, ואף אחד אחר זה לא אני. וזה ייחודיות ואהבה, וזה... אבל יש את ה... בקיצור, זה חיסרון די, די מהותי. מה אתה רוצה לשאול? לגבי החלק הראשון, שלפי לפי, לפי צורות ציורים מסוימים שנמצאים אצלו בפנים מהעבר, וזה מתרגש. גם כל... לפי זה, לא רק לפי זה, גם לפי זה. שאלה... אתה רוצה לשאול, אני אגיד לך מה אתה רוצה לשאול, אבל איך בעבר, בפעם הראשונה, להתחבר לנוח? כן, אבל עוד משהו אחר גם אני רוצה לשאול. נו. השאלה היא... וכמו נגיד, נגיד שמרביצים לך, נגיד שמישהו צועק עליך, זה מזכיר לך את זה שאמא שלך צעקה לך על חרה. אתה אומר, אוקיי, הבנתי, אבל למה שאמא שלי צעקה לה על חרה? מה זה הזכיר לי? זה הזכיר לך את מה, שמי צעק עליך? לפני שנולדת צעקו עליך, אבל לא צעקו עליך. כי למה בפעם הראשונה אמרת על דבר שהוא רע? מה גרם לך לחשוב שהוא רע? או בפעם הראשונה שחשבת שמשהו יפה, למה בפעם הראשונה חשבת שהוא יפה? זה כמו לשאול איך נוצר הרצון. אמונה. אבל אם התשובה היא אמונה, אז למה צריך להגיד שזה מזכיר לו משהו מעבר? אפשר להגיד, אתה פשוט מאמין שזה יפה וזהו. אז זה נכון גם להווה. למה להגיד לו, בהווה זה בגלל העבר, ובעבר זה בגלל אמונה. אפשר להגיד לו כבר עכשיו זה בגלל אמונה. זו שאלה אחרת. לא, אבל אוקיי. לא משהו אחר. האם נגיד ההתפלגות, לפי זה נגיד, האם לפי הרעיון הזה עובד גם כן, נגיד השוני בין הדעות של אנשים? כן. ביחס לדברים מסוימים. כן, כי רעיון מסוים מזכיר לו משהו מסוים, ואז הוא זוכר שהוא רצה, חשב שזה טוב. עכשיו, אז מה זה שיש עוד משהו שאמרת? מה? זה לא רק לפי זה, יש עוד משהו. מה זה המשהו השני? אמרת שזה לא רק לפי זה, לפי זיכרון העבר, אלא יש עוד משהו. כי בסופו של דבר, זה גם לא... כי השאלה תהיה, ולמה בעבר מלכתחילה זה על חרה? למה בפעם הראשונה שצעקו עליך זה עשה לך רע? למה? למה בפעם הראשונה שצעקו לך זה לא עשה לך טוב? למה? בפעם הראשונה שאמרו לך איזה טיפש אתה? למה חווית את זה כביזוי ולא כמחמאה? תגיד, כי כשאמרו לי איזה טיפש אתה, עשו לי פרצוף חמוץ. אוקיי, אז מי אמר לך שזה פרצוף חמוץ? כי זה הזכיר לי את זה שאז זה היה חמוץ. אוקיי, ולמה בפעם הראשונה שאתה ראית את הפרצוף הזה חשבת שהוא חמוץ? תגיד, כי אמרו לי שזה חמוץ, אבל למה חשבת שחמוץ זה רע? מה גרם לך בהתחלה להגיד זה טוב וזה רע? בפעם הראשונה שאמרת זה טוב וזה רע, מה היה שם בפעם הראשונה הזאת? שושב גם, נכנסת רבה לכל מיני רגשות שונים. כן, אחרי שכבר נכנסת לבעיה, עכשיו כבר זה בעיה, יצרה בעיה, ואיכשהו הסתבכת. השאלה איך מלכתחילה נכנסת לכלא. יש לי שאלה שטותית על זה. כמו אחד קם בבוקר, ופתאום הוא רואה שהוא בכלא. אומרים לו, תעשה ככה, תעשה ככה. הוא אומר, רגע, למה הוא אמר לי לעשות ככה? למה הוא אמר לי לעשות ככה? אמרו לו, תשאל בכלל איך הגעת לכלא. אם תבין איך הגעת לכלא, אולי תבין למה אמרו לך. יש לי שאלה שטותית על זה. לא, אבל בוא, אני רוצה יותר בפועל. אז מה, אין תשובה? זה בנושא אחר, זה במפגש אחר, זה בספר להיות אלוהים, יש לך את כל התשובות. אומר לך דוברי. לא, אבל תן את התשובה על השפעה. זה שאין הבדל בין השפעה. תשובה קצרה, מה קרה בפעם הראשונה? תשובה? בפעם הראשונה, מה שקרה אז היה שאתה פשוט האמנת שזה טוב וזה רע. עכשיו תשאל, ולמה האמנתי שזה טוב וזה רע? אמרתי לך האמנת, אמרת לא, אז בוא תגיד גם עכשיו. לא, אני אמרתי שאם התשובה היא האמנת, אז כבר עכשיו אפשר להגיד שהאמנת. טוב, אתם ישר סוטים מהנושא, הולכים לכל מיני נושאים פילוסופיים, עזוב אותי מזה, הלאה, נו. מה רצית להגיד? למה זה חייב להיות בפעם הראשונה משהו שקרה? אולי זה משהו שהצטבר. מאיפה הצטבר? אבל בפעם הראשונה, אבל מי אמר לך זה פרצוף? עד שהבנתי שהסבירו... אבל מי אמר לך זה פרצוף חמוץ? אולי זה עוד פעם הצטבר פרצוף מחייך, פרצוף מחייך, או פרצוף בלי משמעות, פרצוף בלי משמעות. המשמעות הראשונה איך נוצרה? הראשונה. לא, על הנושא הראשון. אולי זה לא קרה... בואו לא נעבור נושאים. פעם ראשונה, אולי כל הזמן זה... טוב. הבנו? יש לי שאלה. מה השאלה? רגע, ברמה פרקטית, מה זה אומר? נגיד מחר בבוקר, הוא קם, הוא רוצה להתרגש, מה? לא הבנתי. אני חוזר לשאלה שלו. נגיד מחר בבוקר קם וחסו לו ריגוש, מה הוא עושה? הוא שואל את עצמו, מה אני הכי רוצה בחיים? תשובה X. איך מה שיש לי מביא אותי לשם? ודרך זה הוא מתרגש. הוא שואל את עצמו, מה אני הכי רוצה בחיים?
תשובה, שייכות, אהבה וחום. אוקיי, זה מה שעושה לך הכי טוב בחיים? כן, איך אתה גורם לעצמך להרגיש שיש לך את זה? אז בוא תבדוק מה הדברים שיש לך, איזה רגשות הם מעוררים, ואיך דרך זה אתה מרגיש את הרגש שאתה רוצה להרגיש. אבל צריך להאמין לכל המחויבים האלה. איך הוא עושה את זה? השאלה המקורית של אני רוצה להרגיש שאיכות אהבה וחום, היא כשעצמה כבר שאלה מפלילה, כי אתה מראש כבר אומר זה טוב, זה רע, וזה מחויב וזה אפשרי. הרי אם הוא הולך יותר פנימה, אז מה אכפת לו בכלל אם הוא מרגיש שאיכות אהבה וחום? הרי עצם זה שהוא אומר, אני רוצה להגיש שייכות אהב וחום, אני מרגיש זרות וניקור, זה כבר מחויב, הוא כבר חייב פה דברים, הוא כבר בנה פה עולם שלם. אתה אומר, הוא כבר מאמין לזה. כן, הוא כבר בתוך האמונה. באנו? כאילו, אני רוצה להגיד את זה לעצמי. נגיד הוא אומר לעצמו, יש לי בית, אז הוא אומר שאני, מה, שייך ל... הוא שואל איך להתרגש, תשובה, תבדוק מה אתה הכי רוצה. ותבדוק איך הדבר הזה מביא לך את מה ש... אני אתן לך דוגמא. רגע, מה שיש לו זה... מה אתה הכי רוצה להיות אלוהים? מה אתה יכול לרצות יותר מזה? למה אתה רוצה להיות אלוהים? אתה רוצה להרגיש מאוד טוב. אז מה אתה באמת רוצה? להרגיש טוב. למה אתה רוצה להרגיש טוב? כזה גם יכול להרגיש את האלוהים. בקיצור, מה אתה מאוד רוצה? אני אסביר לך משהו. בוא נראה. מה בן אדם הכי רוצה? אם יש הכי רוצה. כי בן אדם רוצה תמיד גם את ההפך, אז לא שייך להגיד שהוא הכי רוצה משהו, הוא רוצה גם את ההפך. אבל מה הוא הכי רוצה? אפשר להגיד, הוא רוצה את הדבר, את ההפך, אז זה מה שהוא הכי רוצה. מה בן אדם הכי רוצה? בן אדם הכי רוצה, נגיד, להתאחד עם המציאות, להיכלל במציאות, להרגיש שלמות. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך, איך זה שאני רואה את הנייר הזה, גורם לי להרגיש שלמות? איך זה יכול לרגש אותי? והיה פעם בחור, שאיך קראו לו? רבי נחמן. ומה הוא אמר? מי שרוצה להיות יהודי, אתה רוצה להיות יהודי? אתה אומר, השאלה מה זה אומר ומה צריך לעשות, נכון? אני אגיד לך, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר לך, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו, לעלות מדרגה לדרגה, אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה כל רגע מתרגש מחדש, לאו דווקא ריגוש טוב, שם לא הוזכר טוב רע, הוא דיבר על לעלות מדרגה לדרגה, הוא דיבר על התחדשות. הוא אומר, כל הצדיקים השיגו מה שהשיגו ועצרו שם. כל בן אדם בחיים התפתח וזה, ואז נתקע בשלב כלשהו, ברמה הרגשית. אבל אם אתה רוצה להיות יהודי, שזה אומר לעלות מדרגה לדרגה שכל אתה מתרגש, מה אתה צריך לעשות? להגיע ל... לאיפה אתה צריך להגיע? ארץ ישראל. ארץ ישראל? אם תגיע לארץ ישראל, אז אתה תוכל כל הזמן לעלות מדרגה לדרגה ולהתרגש, כל הזמן מחדש. עכשיו, איפה אתה נמצא היום? איפה אתה גר? בארץ? כנען. איך אני יודע שאתה גר בארץ כנען? אני אסביר לך למה אתה גר בארץ כנען, אני אסביר לך. כי מי שולט במדינה, השמאלנים. ואם אתה חי במדינה שהשמאלנים שולטים בה, זה לא, נקרא ארץ ישראל. לכן מה שצריך לעשות זה לגרום ליהדות לחזור בתשובה, שהיהדות תשלוט במדינה, ואז זה נקרא ארץ ישראל האמיתית, ואז זה רק אתה תהיה יהודי בכלל. אבל איפה פה הפרדוקס? כי אם כדי להיות יהודי, אתה צריך בעצם לגור במדינת ישראל, בארץ ישראל שבה שולטים יהודים, אז זה פרדוקס, כי איך יכולים לשלוט ביהודים, עדיין, כאילו... אז אתה אומר, טוב, אני צריך למצוא יהודים שישלטו במדינת ישראל בשביל להיות יהודי. ולך תמצא יהודים, כי הרי אתה רצים לזה שאתה יהודי, זה תלוי בזה שאתה גר בארץ ישראל כששולטים ביהודים. זאת אומרת שאם כרגע אתה לא יהודי, אז אתה אף פעם לא יכול לגור בארץ ישראל, כי ארץ ישראל זה בגלל שאתה יהודי. אומרת בערך. אוקיי, עכשיו בוא נתן תשובה אחרת. איך אני יודע שאתה לא גר בארץ ישראל? כי אתה לא מתרגש. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. עכשיו, אתה כל רגע בארץ ישראל ואתה לא מתרגש. אולי הוא התכוון לומר, צריך להגיע, אבל אחר כך צריך לחזור. אולי בפעם הראשונה שהגעת, אולי התרגשת. תבין, נגיד שנולדת, אולי זה ריגש אותך, כי הגעת פעם ראשונה לארץ ישראל, ואחר כך זהו, כבר הריגוש נפסק. אבל הוא אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, בכל רגע מחדש. זאת אומרת שאז צריך להגיע לארץ ישראל, זאת אומרת, אולי אתה בכל פעם צריך להגיע לארץ ישראל, אולי אתה צריך לטוס ולחזור. גם זו אופציה. אז תגור על הגבול, תצא, תחזור. טוב, בקיצור, הוא התכוון למשהו אחר, הוא התכוון להגיד לך, מי שרוצה להיות יהודי, דיין לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. זאת אומרת, אתה צריך להבין משהו מסוים, שעד שתבין אותו, אתה תמיד תוכל להתרגש. למה? כי אתה בכל דבר בעולם תראה את ההשתקפות של הדבר האולטימטיבי. יש דבר אחד אולטימטיבי, שהוא השלמות, האינסוף, מה שזה לא יהיה.
ואם אתה תגיע לארץ ישראל, גם אם תגיע להבנה המלאה של המציאות, של המערכת וכו' וכו', אז כל דבר, אתה דרכו תראה את השלמות. ואז תוכל תמיד להתרגש. שמזה אנחנו גוזרים את השכל שאומר, מה אתה הכי רוצה? שלמות. אתה רוצה להתרגש מזה? איך מזה אתה מרגיש את השלמות? תבדוק, תסתכל לתוך המהות של זה, ותגיע לשלמות. זה בדיוק אותו תהליך. מה אתה הכי רוצה? שלמות? אוקיי, איך דרך, איך זה מזכיר לך שלמות? איך זה, איך כל דבר מזכיר לך שלמות? זה כאילו כמו איך לגרום לעצמך להרגיש רגש מסוים ביחס לצורה מסוימת, תשובה. תסתכל על המהות של הצורה, ודרך המהות תוכל לצאת למשהו אחר. עכשיו גם ההפך. מה? עכשיו תגיד את ההפך. ההפך של מה? אתה אומר פעם הצד אחד להיכנס למהות ולהגיע לשלמות, מהצורה למהות. עכשיו בוא נעשה להפך, מהמהות לצורה ומהצורה נגיע לשלמות. מה? אפשר לעשות את זה? תסביר. אתה אומר בצד אחד אפשר להיכנס לתוך המהות, לא, קח צורה, שאל את עצמך, שאלך מפה אני יכול לראות את השלמות. מה אני הכי רוצה? שלמות. מה הכי ירגש אותי? שלמות. אם אני אהיה בשלמות, אני צריך בכל רגע להתרגש מחדש? כן, לא, כי זה שלמות, אז כאילו זה ממלא את הכל, כל הרגעים, כל הזמן. איך הצורה הזאת, אני יכול דרכה לחוות שלמות, אוקיי? ואז תסתכל על המהות שלה, מה זה אומר לי וכו' וכו', עד שתגיע לאחד. אוקיי? אני רוצה את ההפך של זה. מה? תגיד לי ההפך. שמה? שדרך השלמות, לא, זה לא יכול להיות דרך השלמות. דרך רק צורה. אבל ההפך זה דרך השלמות, להגיע לצורה. אז בוא נסביר, בוא נסביר. אתה צריך לשאול את עצמך, בוא ננסה להבין מה אני מנסה להגיד, מה אני מנסה להרגיש. אני מנסה להרגיש שלמות. מה זה שלמות? מה זה אומר שלמות? איך זה שלמות? מה זה בדיוק?